כאן גולדן גיימלורד, או בקיצור גיימלורד. סלחו לי כשאני קצת ככה, אני חולה. טוב, אז היום אני רוצה לראות לכם אפליקציה שנותנת לכם כסף בחינם. אתם קונים את הכסף בחינם מהמשחקים. וכן, זו אפליקציה לקי פאצ'ר, החייכן הצהוב הזה. בואו ניכנס אליו. אתם רואים, יש פה כל מיני משחקים, תלוי, אולי על משחקי רשת זה לא עובד. אז נגיד לפה, אני נכנס לפתח תפריט לאים ולוחץ פה, למה אין עוד אפשרויות, אתם מבינים? עכשיו אנחנו לוחצים על הרביעי ופה. עכשיו צריך להמתין זמן מה. אני בינתיים אעצור, שזה יחזור, זה. עכשיו בעצם מה שזה אומר לי, שזה לא עבד, למה? כי כבר לי שתי צ'יטים. אבל בעיקרון צריך שאחד ושתיים יהיו בצבע ירוק. אז אנחנו הולכים לפה, ל-Go to Fill, לוחצים פה, ולוחצים על השני. ברגע שאנחנו לוחצים על השני, זה מוחק את שלכם, אתם צריכים לוקחים ליג מהחנות, אתם לוחצים על השני פה, ואז זה מוחק את שלכם, ומוריד לכם אחד חדש, והוא פרוץ. בואו נראה לכם. כמה כסף? זהו, ואם יש לכם שאלות או דברים כאלה, למרות שלא הורדתי איך להוריד, אבל למי שיש ולא יודע להשתמש בזה, אני בטח אעשה בסרטון הבא שלי איך להוריד את זה והכל. אבל אני מקווה שנהנתם. כאן גיימלורד, יותר נכון גולדן גיימלורד, ולסיום את השידור חברים, נתראה בפעם הבאה.